נולד וגדל בירושלים, בנם של מירי ואדמונד, מגיל צעיר התחבר למטבח, עד שבגיל 15 החל להתמכר לסמים עד גיל 33. אחותו רשמה אותו לריאליטי בישול ששינה את חייו, שם הוא זכה במקום הראשון. בשנה לאחר מכן כבר היה בעלים של מסעדת המוצי בירושלים, ומסעדן, יועץ קולינרי ומחבר הספר טעמים של בית, נשוי לילנית ואבא לארבעה ילדים. ערב טוב לשף אבי לוי! ערב טוב. מה נשמע? האמת סבבה. כן? כן. תראה, איך שראיתי אותך, היה לי כזה ריח של המטבח, של המסעדה שלך. כזה פתאום ישר הרגשתי שאני יושבת אצלך ואוכלת, ופתאום נזכרתי שלא, ומי יודע מתי נזכה לשבת אצלך, בעזרת השם בקרוב. בקרוב. מקווה. תשמע, הסיפור שלך הוא באמת סיפור מטורף. הילד בן ה-15, מין שיגיע לאן שהגעת? וואו, אני אגיד לך את האמת, מאוד קשה לי במחשבה לחשוב על, או להיזכר יותר נכון בתקופה שהייתי ילד, אבל לשאלתך, לא יודע, כאילו, אתה יודע, תמיד הייתי בתוך העולם הזה של הבישול, מגיל קטן אני מבשל, יודעת, עם הבני דודים בשכונה אצל סבתא שלי במוסררה היינו גרים, הייתה גרה זיכרונה לברכה מול הכותל, והיה לה בית כזה שהוא נמצא כמו חבוי כזה, את צריכה לעבור איזשהו מסדרון, חלון רשת, מאופשת כזו, ותמיד היית מריחה את הריח של הפתיליה, יוצא מזה, וזה שיגע אותי הדבר הזה. עכשיו אמרתי, עזוב אותי ממחבואים ותופסת, אני לא מעניין אותי הדברים האלה, מעניין אותי הריחות האלה שאני כל הזמן מריח, מה זה, מאיפה זה בא. איזה קטע. כן, זה כאילו ריח של אוכל שמופץ בכל השכונה, וזה שיגע אותי. ואני, בני הדודים שלי היו משחקים תופסת במחבואים, ומה שאני הייתי עושה זה נדבק לחלון ומסתכל על סבתא שלי. מדהים. תתא רשל, שהיא הייתה מבשלת, וואי, היא וואי. כאילו כמו מנצחת על תזמורת. איזה ידיים, אה? ואם אתה מסתכל ככה אחורה, איזה רגע אתה אומר, וואו, זאת נקודה ממש מרגשת במסע הזה שלי. אני חושב שהיה איזשהו רגע קונקשן הזה, בקשר שלי עם סבתא שלי, ששם הבנתי שזה מה שאני רוצה לעשות. יום אחד היא בישלה, אתה יודעת, היא הייתה באמצע בישולים, והייתה מבשלת המון דברים. מתי שהיא נכנסת אליה הביתה, היא רואה אוכל. בסירים שמונחים על פתיליות, זרוקים ברצפה. היה לה גז והוא לא היה עובד בכלל. אז עמדתי מאחוריה והסתכלתי עליה. פתאום בחצי העין היא ראתה שאני מסתכל עליה, אז כאילו אמרה לי, מה, אתה ערבב שם את המטבוחה. היה לה מטבוחה, יואו, פתיליה. היא הייתה עושה מטבוחה איזה 12 שעות. יואו. שמה אותה בצנצנת של חמוצים. יואו. היה מפחיד. טעמתי, היה חסר קצת מלח. אז אמרתי לה, סבתא, חסר קצת מלח. היא אומרת לי, לא חסר שום דבר. ערבב. ערבבתי עוד הפעם. כאילו היא כעסה עליי, מבינה? כאילו פגעתי בה. כן. ערבבתי עוד הפעם וטעמתי. תקשיבי, זה היה הדבר הכי טעים בעולם. כן. אז הבנתי שהבישול זה עניין של אינטואיציה, זה עניין של נשמה, זה עניין של כאילו... של לב. אני חושב שביום הזה זה היה משהו מאוד מרגש מבחינתי, שהבנתי שאני רוצה לעשות את זה. זהו, שמה? אני רוצה להיות סבתא שלי, כאילו. איזה מטורף! כאילו, זה לא מחשבה סטנדרטית של ילד. כן, ואז הגיעו התחמונים של הילד, כי רציתי להיכנס למטבח בכל דרך, תביני, סבתא שלי, אפילו לאמא שלי לא הייתה נותנת להיכנס למטבח. וואו. כאילו זה משהו... והתחמונים הגיעו בדרך של סבתא אפשר לעזור לך ולקלוף ולעשות. עד שבסופו של דבר אני זוכר שזכיתי לבשל איתה איזה פעם או פעמיים. זה היה מטורף. זה כאילו להיות מאופנת באיזשהו משהו, אבל מרגש. מדהים. באמת זה מדהים. אז מגיל צעיר, זהו, שמה הבנת, זה הייעוד שלי, זה המקום שלי. זה המקום שלי, מה שתקע את היתד לגמרי, זה שבגיל 12 ההורים שלי טסו במפתיע לטורקיה, או לא יודע מה, לסוף שבוע, ואז אמא שלי אמרה לי, טוב, אבא שלך הפתיע אותי. בוא נסביר לך מה לעשות, היום רביעי בערב. מחר תבשל שבת לכל האחים שלך, חמישה אחים, בלי עין הרע, כל אחד... אוהב לאכול. מה זה אוהב לאכול? והייתי צריך לבשל, אני זוכר שנכנסתי למטבח בלילה, ולא יצאתי עד כניסת השבת כמעט, ובישלתי לא יודע לכמה. לכל השכונה ולכל ה... מדהים. וזה היה רגע מקסים בעיניי. באיזה גיל? 12. היית חושב להכניס אחד מהילדים שלך בגיל 12, להגיד לו בהצלחה במטבח וללכת? יש מישהו?
בהצלחה במטבח וללכת עדיין אין מישהו, כאילו, יש לי שני בנים שהם הקטנים, שהם לא בכיוון לדעתי. כאילו, הם אוהבים לאכול ולצפות, אבל לא מעבר לזה. פחות בה, כן, עכשיו. יש לי ילדה, את אלה, שהיא מאוד בכיוון, מאוד בכיוון, היא בת שש, והיא אוהבת כל דבר לעזור ולעשות. יש לה את זה, גם יש לה יד, אני רואה את זה. ויש לי את אדיר, שהוא כדורגלן, אז אם כאילו אני תולה את הציפיות שלי באלה, אז יש עוד שש שנים, ניתן לה את השש שנים. ניתן לה את השש שנים לצפות ולראות. אבל אתה יודע, אתה מדבר כזה על הילדות, ואני מדמיינת את זה, ואת סבתא, והפתיליות, והחלון, והריח, ואני מכירה, מזדהה, מתחברת מאוד, ובכל זאת, באיזושהי נקודה, אתה התמכרת לסמים, אני לא מצליחה להבין בכלל איפה הייתה התפנית, יש בית חם, יש בית כאילו, איך זה קרה הדבר הזה? אתה יודעת, אני הרבה נותן מסרים לנוער בסיכון. בסיכוי. אין בסיכון. צודקת. בסיכוי. אני אומרת לך, אמרתי את זה כשאמרו לי את זה שהייתי בפנימיה. אז אני גם לא אוהב את המילה. ואמרו לי, אתם נוער בסיכון, אמרתי, תעצרי, אנחנו נוער בסיכוי. ומאז אני אומרת רק בסיכוי. אני אאמץ את זה ואני מסכים איתך ב-100%. ואני אומר, הנפילה שלי, אני לא גדלתי במשפחת פשע או בשכונת פשע או בשכונת מצוקה. לא. היה לי בית עוטף והיה לי, יש לי. במשפחה מאוד חמה, מגובשת, כאילו לא היה לי שום סיפטום של נפילה. אני חושב שמשהו שם בעמוד שדרה זה בללמוד להגיד שתי אותיות, שזה למד ואלף, לא היה לי. וזה הגיע לדעתי, היום שאני עושה עבודה עם עצמי, זה הגיע לדעתי, בעבר היה לי דפוס ריצוי חזק מאוד. תמיד הייתי רוצה לרצות. בין אם זה את המשפחה, ובין אם זה את החברים, חברים. והסביבה. ותמיד שאני מרצה לנערים, אני אומר, תיזהרו מהמקום הזה. כי זה מקום שהפיל אותי. וואו. לא תיזהרו כי אני עכשיו מרצה, ואני לא, אלא זה קרה לי, תיזהרו. שימו לב. הדבר הזה של להגיד לא, ברגע ש... כי ההצעה הזאת של רוצה סיגריה, רוצה כוסית, רוצה חשיש, תבוא. היא באה. היא היום באה בצרורות, והיא היום באה גם בכל מקום. כן. זה כל כך נגיש, את יודעת, עם כל החגיגת והנייס גאי, יש את זה בכל פיתוציה. האלמנט הזה של השתי אותיות, של הלמד ואלף, אם יודעים לחזק אותו מגיל קטן, ולעבוד עליו, ואני חושב שזה מה שיכול. אותי זה ריסק. זה לקח אותי למסע מטורף של 18 שנה. שזה מטורף, 18 שנה? כן. תראי, עדן, אני תמיד אומר את זה, מחלת ההתמכרות לא שואלת אותך מתי אתה רוצה להפסיק את ההתמכרות. אבל לא מה, כל פעם היית אומר עצמך, טוב, עוד פעם אחת וזהו? לא, אני לא הייתי אומר לעצמי, זה כמו לעלות לזירת איגרוף עם מייק טייסון. עכשיו וואו. אני עולה לזירה, ואני אומר, אני הורג את מייק. מי זה מייק בכלל? הבנתי. אני רץ למייק, ואני מקבל אותך. בומבה, הוא מעיף אותי איזה 400 מטר, ואני קם, ואני אומר, עכשיו זהו, נגמר, אין מייק. בטוח אין מייק, ואני רץ עוד הפעם ומקבל את אותו בומבה ועוד הפעם ועוד... אי אפשר. זה כאילו משחק מכור מראש, משחק אבוד. אבל אני אומר, בסדר, אתה ילד, אני מבינה. אבל אתה יודע, עד גיל 33, כאילו... כן, כי יש את הנגיעה של אלוהים. אני תמיד אומר, אלוהים הדייג המושלם. למה הוא הדייג המושלם? יש את הנגיעה של אלוהים לנגוע בך באותה נקודה שיש לך את הזעקת הנשמה הזאת שהגעת לתחתית. עכשיו, אתה יודעת, כל אחד זה התחתית שלו, אתה יודעת, יש כאלה שהגיעו עם כוסות לצומת, ומקבצים נדבות, ויש כאלה שהתחתית שלהם היא אחרת. אני, התחתית שלי הייתה שהתרסקתי, פשוט הגעתי למצב שאני... פיזית? מרוסק, פיזית, נפשית, רוחנית, כלכלית, מה שאת רוצה. הגעתי, הבנתי שאני זהו, ומפה אני נכנע. עכשיו, כשאני נכנע, מה אתה אומר? מה קורה שנכנעים? מבקשים עזרה. עד הנקודה הזאת שאת לא מבקשת עזרה, אי אפשר להתנקות מסמים. היום שההורים מדברים איתי, בוא תעזור לילד שלי, בוא תגמול אותו, אני מת לגמול את כולם. הלוואי והייתי יכול להסתובב עם רכב ולאסוף את כל המחורים הנקיים בארצנו, ולקחת אותם בכוחות עצמי, אבל אי אפשר לקחת את המחור. צריך לשאת את הבשורה. מה זה לשאת את הבשורה? להגיד מה עבד עליי. ואני יודע שעד שלא הגעתי לנקודה של קנייה בחיים שלי, שהייתי מחוק, ופה ביקשתי עזרה, עד אז לא הצלחתי להתנקות מסמים. וואו. כן, לבקש עזרה זה מקום חזק. מקום חזק. קנייה. פשוט קנייה. כי כל הזמן מה הייתי אומר? אני מחור? מה פתאום? אני הייתי אומר לאילנית, אני מחור? אני?
מה פתאום? אני מתי שאני רוצה, אני עושה ככה, אני מפסיק. מכירת המשפטים האלה? ברור. אני עושה ככה, אני מפסיק. אם אני רוצה, אני יכול להפסיק. מה זה אם אני רוצה? מה, אתה לא רוצה? בטח שאתה רוצה. אתה לא יכול. ואז יצאת לגמילה, 9 חודשים כן, לא היית בבית. כן, עשיתי את המסלול הארוך, יצאתי לגמילה, 9 חודשים, אחרי זה הלכתי להוסטל, ועשיתי מה שנקרא את המסלול הארוך והקשה ביותר ביותר. ממש, כאילו, כל האילוצים של הגמילה. עכשיו, מה זה גמילה? הגמילה זה לא הפיזי, הפיזי זה שטויות. פיזי זה 21 יום, וכל טוב. העניין הוא זה שאת צריכה ללמוד לחיות, כי הבעיה היא לא סמים. הבעיה היא לא סמים, הסמים זה סיפטום, האימורים זה סיפטום, האלכוהול זה סיפטום, הבעיה זה בעיית חיים. אני לא ידעתי איך לחיות עם הרגשות האלה, ובגלל שלא ידעתי איך לחיות עם הרגשות האלה, אני הלכתי להשתמש על זה. כשהיה לי עצוב, הלכתי להשתמש, וכשהיה לי שמח, הלכתי להשתמש. בכל רגע שהרגשתי, אני לא ידעתי, אז אופ, שימוש, אופ, סמים, בריחה. ואיך המפגש הזה עם המשפחה אחרי זמן כל כך ארוך שלא ראית אותם? קודם כל, הם באו לביקור אחרי 4 חודשים, אני חושב, 3.5 חודשים, שלא ראיתי אותם. המפגש היה אחרת לחלוטין. זה כאילו משהו חדש נולד בי, כאילו יש איזה אבי חדש שהתעורר לחיים, והמפגש היה מדהים. היה כאילו משהו אמיתי, פגשתי משהו אמיתי, לראשונה אחרי 18 שנה, שאני פתאום יכול כאילו לחבק אותו ולהיות איתו, אבל בלי פילטרים. כי הבעיה של החומרים האלה, של הסמים, של מה שזה יוצר, זה יוצר נתק בין הרגש לנשמה, ואז יש חור גדול. הרי למה אנחנו גם לוקחים, כאילו לקחנו סם? כי יש בור בנשמה, אתה אומר, וואי, יש לי פה בור, מה אני עושה איתו? ואז את סמים, ודוחפת, כאילו מנסה למלא את הבור, אבל זה לא מתמלא. ואז כאילו משהו ברגש מת שם. זה קשה להבין את זה, זה כאילו אנשים שמסתכלים ולא באים, אומרים, מה הוא מדבר שטויות? זה כאילו עמוק מאוד להבין שהסמים מנטרלים אותך מהרגש במקומות הכי חשובים שלך, שזה הילדים, האישה. והמפגש אחרי זה, זה היה מדהים בעיניי, זה כאילו היה פגישה עם רגשות עוצמתיים כל כך, שלא הלכתי להשתמש את זה. הצלחת להכיל את זה? כן, הצלחתי להכיל את זה. ולשבת בביקור ולחבק ולנשק ולדבר. ואת רואה גם את התגובות של המשפחה. אז את אומרת, וואי, זה כאילו עובד. וזה נותן המון כוחות, הדבר הזה. מדהים. המון כוחות. מדהים. טוב, אבי, שנייה, אנחנו נצא להפסקת פרסומות קצרה, וכשאנחנו נחזור, אבי יספר על השינוי שהוא עשה בחיים שלו, על המסעדה שלו, ושכבר סגורה כמה חודשים, אנחנו מיד חוזרים. תודה שחזרתם אלינו, איתי נמצא שף אבי לוי. אחרי השיקום, אחותך לקחה מה שנקרא יוזמה, רשמה אותך למאסטר שף. חשבת על הכיוון הזה בכלל? של מאסטר שף לא, מעולם לא. כאילו, בכלל לא הכרתי את התוכנית הזו, הייתי אחרי טיפול וזה, לא. אז נכנסת לשם להוכיח למשפחה, לזה שאפשר אחרת, מה היה המניע? לא, ממש הלכתי כזה על הפשוט, ממש בתמימות מלאה. לא גם, לא יודע, אם תשאלי אותי למה הלכתי, אני לא יודע. לא יודע, פשוט הלכתי. כאילו לא הייתה לי איזושהי מטרה לזכות או כלום. ואז זכית מקום ראשון, פחדת מזה? שבאללה, רק השתקמת, רק זה, מקומות כאלה, בעיקר אחרי שיקום, צריך להיזהר מ-highs and lows. מאוד. לא פחדת כאילו? אני חושב שכאילו אם אני מריץ לעצמי סרט בראש מעבר עליי באותה נקודה, אז כאילו נכנסתי לתוכנית, וזה כמו להריץ סרט מהר, במהירות מהירה מאוד, פתאום אני רואה עיתונאים, מסיבות וזה, ואני מבין שזכיתי, ואני נשאב לתוך איזשהו עולם אחר לחלוטין, של אסירות תודה מלאה, אבל כאילו, וואו, כאילו, ממש, מאיפה הייתי ואיפה הגעתי. אז איך שמרת על עצמך? אבל תמיד בנקודות האלה אמרתי, תיזהר. ממי תיזהר? תיזהר מעצמך. שים לב.
תיזהר, תישאר עם הרגליים על הקרקע, ותהיה תמיד מחובר לעצמך ולמקומות שמסוכנים אצלך. ואת יודע, זה עניין של עבודה, את צריכה לעבוד על זה, זה לא עכשיו אבי הפך להיות בן אדם אחר. לפעמים אני משווה את זה לבן אדם שעשה תאונה טוטלוס, וכל החלקים של הרכב התפזרו בכל העולם, וצריך להביא את החלקים מכל מיני מקומות. לקחת את זה למוסך, לחבר את זה, אבל גם כשמחברים את זה, צריך לנסוע בעדינות, אתה יודע, אתה אוטו כבר עבר איזשהו זעזוע. ממש. זה הסיפור. ממש ככה. ואז אחרי שנה בערך, פתחת את המסעדה? כן, עכשיו אחרי שאני זכיתי בתוכנית, אמרתי, אוקיי, סבבה, תודה רבה אלוהים, עכשיו מה אני רוצה לעשות? אני רוצה לפתוח מסעדה. איזה מסעדה אני רוצה לפתוח? וואו, יש לי מלא הצעות, בוא נפתח 200, בוא 300, בוא 400, בוא אולם, בוא... לא. אני רוצה משהו קטן, משהו קטן, לבוא לבשל ככה כמה שעות, קודם כל לראות אם זה בכלל בשבילי. וזה מה שעשיתי, פתחתי את המוצי אחרי שנה, מקום קטן מאוד, 70-80 מטר הוא היה. אבל מאיפה האומץ? לא היה לך ניסיון, מסעדנות זה עולם שלם. מאוד פחדתי, פחדתי מאוד. מאוד פחדתי, חששתי מהסיטואציה הזאת שאני נכנס למקום שאין לי שמץ בו, אבל יש לי תכונה חזקה מאוד, שאני לוקח אותה איתי מגיל צעיר של מנהיגות, אני כאילו סוחף אחריי, ויש לי תכונה של ניהול, שבתכונות האלה ידעתי שהן תבועות בי, ועכשיו אני יכול להוציא אותן החוצה. הן היו רדומות 18 שנה, אבל זה לא שהן הלכו לאיבוד, הן עדיין בי, עכשיו אני צריך לעבוד איתן, אני צריך לנצל אותן למקום החיובי בעצם, שזה... ופתחתי את המסעדה, ו... מהר מאוד הבנתי שזה הייעוד שלי בחיים, ומאז ועד היום זה כאילו... אתה בתוך זה. כן. ובוא נדבר רגע על המצב, המסעדה שלך סגורה ממרץ? נכון, המסעדה שלי סגורה שנה, למעט איזושהי הפסקה קטנה. שלושה חודשים היה באמצע? כן, כמו כולם, את יודעת. שואלים אותי מה יהיה, מה יהיה. אין מה לעשות, שמי, המצב הזה הוא מצב... מאוד בעייתי, אבל הוא גם מוצב גלובלי עולמי, ואני מכיר קולגות שלי שאני בקשר איתם שפים מהעולם, אם זה מאיטליה ומצרפת וממרוקו, שאומרים, שמע, אנחנו... אין פה מה לאכול לאנשים. אתה חושש שאולי תצטרך לסגור אותה? לא. אתה מרגיש שכשתפתח הכל יחזור? כן, אני מרגיש שהכל יחזור, אני גם מרגיש שבעזרת השם העבודה תהיה חזקה מאוד, כי אנשים ירצו להתאוורר. וגם לצערי הרב, אני אומר את זה, המון מסעדות יסגרו, אז ההיצע הוא לא גדול יהיה, או יותר קטן, או יותר נכון, אבל אני אומר את זה בכאב רב, שיש לי גם חברים שסגרו מסעדות. אבל הנה, דובר השבוע על בעלים של בית קפה מחיפה, ששם קץ לחייו, לא הצליח לשרוד את כל התקופה הזאת. אז מה, איזה טיפ באמת אפשר להגיד לבעלי עסקים בתחום המסעדנות? כי זה תחום מאוד קשה. גם ככה הנתח רווחים בתחום הקולינריה, זה לא עכשיו שאתה מרוויח פה, הפרודוקטים יקרים, העסק, הכל יקר, הכל נורא נורא יקר. אז מה הטיפ? איך באמת שורדים את התקופה הזאת? את התקופה הזאת, או מה הטיפ כדי לפתוח מסעדה? לא לפתוח מסעדה, אף אחד עכשיו לא יפתח מסעדה. בתקופה הזו אני חושב שצריך להיות מאוד יעיל, מאוד יעיל, לצמצם הוצאות למינימום האפשרי, ומצד שני להגביר את הקצב ולחפש אפיקים חדשים להרחיב את יצירתי יותר. נכון, את ההכנסות גם של המסעדה וגם שלך, של עצמך. אני שהבנתי שזה מה שקורה וזה מה שהולך לקרות בזמן הלא ידוע הקרוב, מיד חשבתי על סדנאות דיגיטליות, התחלתי לכתוב ספר חדש, עשיתי סדנאות בזום, הייתי הולך לארוחות פרטיות, כאילו לא ישבתי ואמרתי, יאללה בוא נחכה שיפתח המסעדה. עשיתי דברים, אז... עדיין יש את הסדנאות הדיגיטליות? הסדנאות הדיגיטליות מבחינתי זה וואו, זה כאילו... מדהים, אחלה רעיון. היה לי מאוד קשה לעשות אותו, אני מודה ומתוודה, מאוד קשה. כי מה? כי זה מפחיד מאוד. כי את עכשיו עושה סדנאות דיגיטליות, את אוקיי, את סומכת על המקצועיות שלך, אבל את צריכה שאנשים גם ישלמו על זה, כאילו... אז שמשלמים על זה, את יודעת, זה כבר לא שנתת מתכונים ברשת. כן, כן, כן. זה מכרת לנו סדנה דיגיטלית, זה כאילו בא בך וחבילה אחרת. אז היה לי חשוב לעשות את זה הכי טוב שיש, עם ההשקעה הכי גדולה שיש, ולעשות את זה באמת הכי מקצועי שאני יכול,
ובאמת לקחתי את זה כפרויקט, זה לקח לי 3 חודשים עד שהבאתי את זה ליישום, וזה גם דבר שאני יכול להגיד, שבתקופת הקורונה, כאילו אם לא הייתה תקופת הקורונה, יכול להיות שלא הייתי מגיע לזה. מדהים. אתה שומר שבת 15 שנה. כן, איך בכלל הגעת? איך זה התחיל? אני שומר שבת המון זמן, אנחנו מילדות, את יודעת, גדרנו בבית מסורתי, סבתא שלי וסבא שלי היו דתיים ממש, ואז אצלנו בבית זה התפתח בשלב קצת יותר מאוחר, אבל אצלי בבית אני תמיד אומר, התחושה הזו של השבת, בלי כל קשר לדת, נותנת לנו את הביחד, מגיעה לשבת, מגיעה מחוברת ככה עם המשפחה, והפרפרים שלפני השבת, עושים את העבודה, וכאילו יש לך את ה... יש את כל הזמן הזה שבעולם, כל השישי שבת, שזה... זה להיות מרוכז בדברים הכל כך מדהימים האלה, שזה ילדים, משפחה, אוכל טוב. אתה מבשל בבית? שאלה מתבקשת. כן, אני במהלך השבוע בדרך כלל לא מבשל. טוב, אין לך זמן. נכון, אני כמעט ולא בבית, אבל בסופי שבוע אני עושה את הדגים בדרך כלל, אולי איזשהו עוד איזשהו סלט שתיים, אבל יש לי אישה, מה אני אגיד לך, אלוהים בירך אותי ב... המון המון דברים, וביניהם בדבר מדהים שקוראים לו אילנית, שהיא מבשלת מדהים. עזוב מבשלת מדהים. הכרת אותה בגיל 12, נכון? בשכונה, כן. ואז היה נתק של כמה שנים. לא נתק, היא לא רצתה אותי. טוב, לא רציתי להגיד, אני רק מרימה לך, לא, אבי. לא, אני אומר, היא לא רצתה אותי. לא רצתה אותך. אמרה לי, חביבי, לא. את יודעת, אז היינו מבקשים חברויות. ברור. אז היא לא הסכימה לחברות. ואז זה היה בינינו נתק של 12 שנה בערך. ועד שפגשתי אותה באיזשהו מועדון. בגיל 25. בגיל 25. ושנה אחר כך התחתנו. ומאז אתם ביחד, עם כל התקופות, עברה איתך את הכל. הכל. מדהים. הכל. מאז אנחנו ביחד, עברנו לא מעט מכשולים, אנחנו נישואים 20 שנה. מדהים. צריך באמת על זה להוקיר, תודה. יש לנו 4... ילדים. ילדים מקסימים. אז רגע, אבל כשהיא הולכת לבשל, אז היא פותחת את הספר, ואז היא אומרת, טוב, בוא נראה מתכונים, או שיש לה יד משלה. האמת שהיא ספוגה בתוך המשפחה. יודעת מה זה ספוגה בתוך המשפחה? היא כאילו למדה המון מאמא שלי, והיינו מבשלים הרבה ביחד, אז כאילו זה הכל ספוג בה. זה מהצד שאני רואה, אבל יש בצד מאוד ממזרי, הייתי אומר, מאוד מעיז במטבח ומדויק. יש לה בישול פשוט, מדויק, נכון, והיא מדהימה באפייה. היא כאילו משלימה את כל מה שאני פחות אוהב בקטע של המטבח, אז זו אילנית. טוב, אז מתי אני באה לשבת? שאני באה עם 6 ילדים. צריך להזכיר אגף במלון. תמיד שחברים רוצים, כשהיה התחיל עם ההופעות של, התחילו קפסולות של הקורונה, אמרתי, זה בעיה? אם אני באה עם הילדים להופעה, אני תופס לכם את כל הקפסולה, זה בעיה. כמה קפסולה? זה קפסולה. אם אנחנו מדברים באמת על הקורונה, אבא שלך בן 82 הוא שפז, הוא בסדר, הכל אורך השם. כן, אבא שלי שיהיה בריא, עבר את זה, היה חולה בקורונה, הסתבך, והוא גם יש לו דיאליזה וסכרת ו... זה היה פשוט הזוי, פתאום אני מבין שאני צריך להיכנס למחלקה הזאת שנקראת קורונה, וזה גם זעזע אותי מצד אחד, מצד שני מהר מאוד הכניס אותי לפרופורציה. היית שם כל יום. הייתי הולך לשם כל יום, את צריכה להתלבש כמו איש חלל כזה, הכל מוגן, ולהיכנס, ואת בקושי יכולה לנשום, והייתי שם לא מעט זמן. זה מדהים מה שהולך, האנשים שם עושים עבודת קודש, וואו, כאילו צריך פשוט להצדיע לאנשים האלה שמבוקר ועד לילה נמצאים במקום הזה. צריך באמת, הבנתי שהרופאים כבר במצב נפשי לא פשוט. לא פשוט בכלל, בכלל לא פשוט. ובכל זאת את רואה את העדיבות שלהם ואת הניסיון שלהם להבין את סיטואציה, כי המשפחות בחוסר אונים שם, עזבי את החולים שהם לגמרי מנותקים, אנשים נלחמים על אוויר שם, זה מדהים, זה מחריד. והמשפחות בחוסר אונים, כי אין להם את האפשרות לראות את, לא כולם נכנסים לדבר הזה. ואני אומר, הקורונה הזו, כאילו גובה כל יום מחיר של מתים בעולם, בארץ,
אז כאילו, זה בעיה להיות בצד ה... וואי, למה אין את זה ולמה אין את הוא? אני אומר, ברוך השם, אני חושב... מברים קודם. כן, שיש לנו את הזכות הזו לעמוד בריאים ושלמים ולהסתכל על, על הדברים, וזהו, כאילו... ממש ככה. וזה מדהים אבל שאתה אומר שאבא שלך היה כל כך חולה והוא יצא מזה. כן. זה נס. זה נס. זה נס. אני אמרתי לו, אבא, אתה נס מהלך. מדהים. טוב, אז מה עוד אני אאחל לך? תראה, יש לך כבר את הסדנאות הדיגיטליות, וספר, ועוד אחד בדרך, ומסעדות, ברוך השם, בלי עין הרע, בן פורת, שימשיך ככה, אבל יש משהו שאיפה שעוד אתה רוצה להגשים אותה? תראי, יש הרבה שאיפות, אבל אני חושב שהדרך שלי היא כאילו, אני מתרכז בדברים שאני יכול לקחת, אני לא קופץ על כל דבר, כאילו, יש לי בארסנל, אני עוסק בליווי קולינרי ובניית תפריטים, ויש לי בארסנל כמה עסקים שאני עובד איתם, ואני יודע בוודאות שעם זה אני מתמודד, עד תום, כשאני מסיים את זה, אני עובר לפרויקטים הבאים. את, כאילו, המערכת שלי בנויה ברמה שאני לא קופץ מעבר למה שאני יכול, ואני מודה איפה שאני לא יכול. כאילו, אני אומר... לא, זה כבר, אני לא אספיק לעשות את כל הדברים האלה, עזבי את זה עכשיו, אילנית, אילנית מנתבת את כל הדברים, עזבי, בואי נגיד להם שאנחנו נחזור אליהם. אז כאילו בקטע הזה, אני חושב שאני משאיר לאלוהים את העבודה, הוא יודע טוב מה הוא עושה. בדיוק. הוא גם שולח לי בדיוק את הדברים שאני צריך לקבל בזמן שאני צריך לקבל. מדהים. אז אני חושב שצריך הכל, כל עוד אני אקום בבוקר, יעשה את העבודה שלי בצורה שאני עושה אותה כמו שאני עושה אותה היום, אז... אין לי ממה לפחד, ואני חושב שהשמיים הם הגבול, כאילו, מבחינתי. לגמרי. אבי, תודה רבה. תודה רבה. ממש, נהניתי מאוד, שיהיה בהצלחה. מחכה שתפתח את המסעדה. אין. אני הראשונה שם. בקרוב. ותודה רבה גם לכם שצפיתם בנו, שיהיה לכם לילה טוב, ניפגש בתוכנית הבאה.